איום החיזבאללה בהמשך המהדורה. תודה רוני. לפני כחודשיים הצגנו כאן במהדורה בחדשות ערוץ 2 מתווה לפתרון בעיה שכל הורה לתלמיד מכיר, יותר מדי חופשות בימי עבודה, הערב אנחנו אנשי בשורות. המהלך הזה צובר תאוצה וממש בקרוב תהיה על כך הודעה רשמית, פחות חופשות כבר בשנת הלימודים הקרובה. הפרטים בכתבה של אור גלאזר וכתבתנו לענייני חינוך יעל אודם. ההורים בישראל מגיעים ל-1 בספטמבר בחיוך גדול, בדרך כלל שמחים לחזור לשגרה. השנה הם יחייכו אפילו יותר. שר החינוך נפתלי בנט פועל לקצר את ימי החופש, כך שכבר בשנה הבאה גם הורים וגם ילדים יוכלו ליהנות ממסגרות חינוכיות איכותיות. וזה מה שצפוי לקרות כבר בחודש הבא. שר האוצר כחלון מתכנן להביא לאישור הממשלה את התקציב הנדרש לקיצור החופשות במסגרת התקציב הדו-שנתי, ועד סוף החופש הגדול צפויה הודעה רשמית על הפתרון. בינתיים בשטח לא מחכים וכבר מתחילים לעבוד. מבחינתנו ברשויות המקומיות זה אומר להיערך לכוח אדם ראוי, כמו סטודנטים, סטאג'רים, פנסיונרים. הדבר השני שאנחנו צריכים לעשות זה להיערך למקום הקליטה של התלמידים, שבית הספר יהיה ערוך ומוכן לקליטה של התלמידים. זו עבודה רבה ואנחנו נתארגן בהתאם. ימים נוספים בפסח ובחנוכה, בסך הכל במשרד החינוך יודעים איך לעשות את זה. המתווה של חדשות 2 שהצגנו כאן במאי האחרון הוא המועדף כרגע. הרחבת בית הספר של החופש הגדול בעשרה ימים, 5 בחנוכה ו5 נוספים בפסח. המערכת כבר יודעת איך לתפעל את המסגרת הזו ואיך לתקצב אותה. המאבק של ההורים בסיוע כמובן גם של ערוץ 2 וסיוע של אחרים מתחיל לשאת את הפרי. יחד עם זאת צריך לזכור שמשרד החינוך גם צריך להביא לא רק את הרעיון אלא גם להביא את התקציב ביחד עם משרד האוצר. 8 שבועות לסוף החופש הגדול, הנטל עוד כבד מבחינת ההורים, אבל אולי הייאוש יעשה יותר נוח בידיעה שהשנה הבאה צפויה להיות קצת קלה יותר. כן, ורגע לפני שההורים חוגגים, יעל אודם כתבתנו לענייני חינוך, יש עוד כמה פרטים לא סגורים. כן, אז עם כל הרצון שלנו לחגוג את המתווה ואת הנכונות של כחלון להתגייס כאן, יש שתי שאלות שנותרו פתוחות לאור העובדה שעדיין לא יודעים מה יהיה התקציב. האחת היא האם גם תלמידי הגנים יהיו כלולים בקיצור ימי החופשה. הפורום ועדי ההורים היישובים לא מתכוון לוותר כאן. גם נפתלי בנט מאוד רוצה שהגנים יהיו בפנים ועד כיתות ג', אבל הכל שאלה של תקציב, וגם מספר ימים שבהם יקוצרו ימי החופשה. על 10 כבר דיברנו בכתבה, אבל נפתלי בנט נחוש שהקיצור יהיה 13 ימים, 3 נוספים באיסרו חג. אמנם מדובר רק ב3 ימים בודדים, אבל לציבור ההורים הם מאוד מרגיזים. העניין הוא שלפתוח את בית הספר של החופש הגדול ב3 ימים בודדים זה עניין לא פשוט עבור המערכת, עבור השטח, ולכן יש קשיים. אז אלו שתי שאלות שעדיין אין תשובה לגביהם, אבל כן, ב-1 בספטמבר ניכנס לשנה קצרה יותר מבחינת ימי החופשות. כחלון ובנט מאוד נחושים לגרום לזה לקרות. יעל, תודה רבה לך. המשטרה והמשרד לביטחון הפנים חנכו היום יחידה חדשה שתנסה למגר את הפשיעה באזורי